מה קורה חברים? כאן טוזר טוט, והיום אני אתחיל סדרה חדשה שכל אחד חולם לעשות אותה, ובסדרה הזאת נלמד איך ליצור כל מיני דברים שאפשר במיינקראפט, למשל כמו פלאגינים ודברים כאלה. נלמד מה זה. אבל קודם, לפני שנתחיל באיך ליצור את כל הדברים האלה, אז קודם נצטרך ללמוד את הדברים הבסיסיים. אל תלכו ככה ישר, למה אנחנו צריכים את הסרטון הזה? יאללה, נעבור לסרטון הבא ונתחיל ליצור. אז קודם אתם צריכים לדעת על מודים וכל אלה, ופלאגינים ודאטה פאקים והמונים וכל אלה. כן, וזה מאוד חשוב, כי אחרי זה מתי שתיצרו את המודים יהיה לכם יותר ממש קשה. בהמשך נלמד אחרי זה איך לתכנת מודים, אבל זה יהיה ממש בהמשך. אז כן, אז איך שנתחיל ליצור את כל הדברים הזה, ללמוד קודם ליצור מודים בתוכנה בסיסית, והמונים ודאטה פאקים בתוכנה בסיסית. ואחרי זה, אחרי שנלמד את כל הדברים על התוכנה הזאת, נעבור לתכנות. אז כן, קודם צריך, בסרטון הזה אני אלמד אתכם על מודים. אז קודם, מה זה כל הדברים האלה, מודים ופלאגינים ודאטה פאקים? אז קודם, לפני שאני מסביר לכם משהו, מה זה, אז אתם צריכים לדעת מה זה שרת ומה זה לקוח. אז הרגע, אני אגדיל את זה טיפה. אוקיי, אז אתם צריכים לדעת מה זה כל הדברים האלה. אז קודם נלמד מה זה שרת ומה זה לקוח. אז שרת, שזה הדבר הזה, הנה זה שרת, אני אקח את זה בטקסט. שרת, זה יצא גדול. אוקיי, אז הנה שרת. אז מה זה שרת? שרת, רגע, אני ארשום לכם את זה ככה. שעון. אוקיי. שרת. אוקיי, תחשבו שזה שרת. מה שזה עושה, שרת הזה, פשוט משנה בהגדרות של המשחק, למשל, כמו פקודות וקומנד בלוק וכאלה, ולמשל, כמו מוסיף דבר חדש, למשל, למשל, אם אנחנו שמים מלא דברים על הרצפה ככה, אז אם אנחנו זורקים מלא דברים ומחכים הרבה זמן, אז זה מוחק את כולם בברגן כזה. אז זה שרת. עכשיו מה זה לקוח? לקוח זה מין, זה מוסיף ממש לעומק דברים חדשים, למשל כמו אייטמים חדשים, ולמשל כמו בלוקים ודברים כאלה. אז כן, אז עכשיו הבנתם את ההבדל. אז עכשיו נלמד מה זה מודים, מה זה פלאגינים, מה זה דאטה פאקים ומה זה המונים. מודים הם יכולים לשנות את הדברים גם בשרת וגם בלקוח. אז הירושים יכולים להוסיף דברים חדשים וגם לשנות את הדברים.
אז כן, ויש את הפלאגינים. פלאגינים אפשר להריץ אותם רק על שרת. אני ילמד אתכם איך להוריד את כל הדברים האלה. אז פלאגינים זה דברים שיכולים לשנות רק בשרת, אבל הוא מתאים בעיקר לשרתים. והוא לא תמך כל כך במיינקראפט. ויש דאטה פאקים, שזה מה שזה עושה, אז זה גם יש לנו דבר בשרת, גם הוא לא תומך כל כך במיינקראפט. עכשיו אתם שואלים אתכם מה ההבדל בין פלאגינים לדאטה פאקים. אז פלאגינים כותבים את זה עם פקודות, ודאטה פאקים כותבים את זה עם קודים. אז כן, הבנתם את ההבדל. ומה ההבדל בין מודים לדאטה פאקים? אז מודים מי שיוצר ואז מפרסם אותו, ודאטה פאקים מי שהוא צריך הרשאה בשביל ליצור את זה. וההבדל בין שרת לפלאגינים, שפלאגינים, אז הם רוצים על שרת ולא על עולם, על עולם או על שרת. אז כן, עכשיו אני אראה לכם עוד, עכשיו נדבר על המונים. על המונים לא נדבר על הרבה, זה פשוט כמו מודים, רק שזה מוסיף דברים לקונסולות ולפלייסטיישנים וטלפונים ולמיינקראפט בדרוק ולא למיינקראפט ג'אווה. אז כן, שכחתי להגיד לכם, כל הדברים האלה חוץ מההמונים עובדים רק על מיינקראפט ג'אווה, על מחשב. אז אתם צריכים מחשב, ואם אין לכם, וגם אם יש לכם מחשב, אז לא בטוח שאתם יכולים להוריד פלאגינים ומודים ודאטה פאקים אם אתם על מיינקראפט בדרוק. אז חשוב שיהיה לכם את המיינקראפט ג'אווה. עכשיו אני אלמד אתכם איך להוריד את כל הדברים האלה. אז קודם נלמד איך להוריד מודים. זה קל, אני מכיר. פשוט הולכים, מחפשים את המוד שאתם רוצים. אם אתם לא יודעים איזה מוד אתם, קודם צריך להתקין פורג' או פאבריק, תלוי איזה מוד אתם רואים. איך הם מותקים את זה? תלכו לאתר מיינקראפט, מיינקראפט פורג' מודס. אז כן, עכשיו תלכו לאתר הזה, אני אשים לכם אותו, את הקישור אליו בתיאור הסרטון. כן, אולי זה יראה לכם דבר כזה, אם זה מראה. וכאן יש כל מיני מודים, אתם יכולים לראות, יש לכם פה חיפוש אם אתם, אוקיי, יש לכם פה חיפוש אם אתם רוצים לחפש, או יש לכם פה כל מיני קטגוריות, אתם יכולים לבחור על ידי גרסאות או על ידי דברים, סוגים של דברים, למשל על ידי תאריך יצירה או עדכון לאחרונה, או על ידי שם או פוריות או סך כל הרדות. אז אם אתם רוצים להוריד למשל מודים שיש להם קצת הורדות, אז תבחרו בסך כל הורדות. אז כאן אתם תלכו לזה, ואז נראה לכם מודים שיש להם קצת הורדות. כן, עכשיו תלכו לאיזשהו מוד, למשל ג'אווה פיין אייטם, ואני אלך לפרופוריות. כן, ואמור להיות לי פה את המוד הזה, משתמשים בו די הרבה, ג'אווה פיין אייטם. אתם יכולים לשנות, לראות, לנסות עמוד את זה. כאן אתם הולכים, עודקים את הגרסאות, כאן זה שם הקובץ.
אז וכאן את הגרסה אתם רואים, אז הנה, אז זה 1.18.2 זה למשל 1.19.2 זה 1.19.3. כאן אם אתם אין פה את הגרסה שאתם רוצים, אז אתם יכולים ללכת לפיילס, ואז כאן בפיילס יש לכם פה את כל הגרסאות שאתם רוצים, אבל לא את כולם. כאן זה מראה לכם את הגרסה, כאן זה שם הקובץ, וכאן בשם הקובץ אתם יכולים לראות מה זה. אז זה למשל פורד, זה פאבריק, זה צנצנת גם לי מדריך להוריד, זה פאבריק בד בעברית, וזה פורד. אוקיי, ואם אין בו את הגרסה שאתם רוצים, אתם יכולים ללחוץ על כאן, ואז כאן זה, תלחצו כאן וזה יראה לכם את כל הגרסה, וכאן זה יראה לכם את כל הגרסה שאפשר להוריד למוד הזה. ואם אתם רוצים על דבר מסוים, על בד או חיסול או פאבריק ופורד, אז אני רוצה על פורד, אתם יכולים לחפש על מה שאתם רוצים. אז כן, אז כאן יש לכם פה את המודים, לא בעיה. עכשיו אתם צריכים להוריד את מה שאתם מה שראיתם שאתם מורידים. אז זה פורד למשל, אז אנחנו צריכים להתקין פורד, אז נפתח כרטיסייה חדשה, נחפש מיינקראפט פורד, או ככה, מיינקראפט פורד, תבחרו את זה הראשון, וכאן תבחרו את הגרסה שאתם רוצים. כאן יש לכם פה, אני ממליץ לכם לעשות את זה, זה מוריד לכם את הגרסה האחרונה. כאן אתם בוחרים את הגרסה, אני אבחר את זה למשל, וכאן אתם יכולים ככה ואז לבחור את הגרסה, אני אבחר את 1.19.2. כאן אם אין לכם, גרסה קונצי, אז יש לכם פה את כל הגרסאות, ואז זה יראה לכם את כל הגרסאות שיש לפורד. אז אני יוריד את זה, ועכשיו תבחרו את מה אתם רוצים להוריד. אני ממליץ לכם להוריד את זה, אז תורידו את זה, גם אני אוריד את זה, תמיד תורידו את מה שאמור להיות כאן, ואז אל תיגעו בכלום ותלחצו על סקיפ. הנה, מוריד לכם את זה. עכשיו אתם צריכים לפתוח את זה, אתם צריכים להתקן את הפורד, אז תפתחו את זה, את הפורד שלכם, עכשיו זה אולי יפתח לכם את זה בווינר, הנה פותח לכם, תתעלמו מזה, ועכשיו תלכו לזה, תלכו לקובץ שלכם או תלכו להורדות, ואז כאן אמור להיות לכם את הקובץ, לחצו מכה שומני, פתח באמצעות, ואז תבחרו מה אתם רוצים לפתוח, אז אני אפתח באמצעות ג'אווה. אוקיי, זה לא יראה לי הנה. הנה, ועכשיו תבחרו את זה, זה אנחנו. כאן תבחרו מה אתם רוצים, כאן אתם צריכים לשמן לו איפה התיקר של המיינקראפט שלכם, אז בדרך כלל זה במיקום הזה, אם זה לא אצלכם, אז אתם יכולים לחוץ על השתי נקודות, ו... לבחור את המיקום שאתם רוצים, ואז תעשו, תבחרו את זה, אוקיי, ותלחצו על אוקיי, תחכו כמה שניות, כמה דקות הוא אמור להוריד לכם את זה, לי זה מוריד את זה מהר, הנה
אני מקווה שאין לכם רעשים ברקע. הנה, תחכו, זה מוריד את זה. כן, תחכו כמה דקות, זה לא מלא זמן. הנה. ואז תחכו. הנה. ואז אחרי זה הוא אמור להראות לכם את המודעה הזאת, תעשו לו אוקיי, וזה אמור לסגור לכם את זה, ואם זה לא סוגר לכם אז תסגרו. עכשיו אם אתם רוצים, אם אתם לא רוצים, יש מוד של פאבריק שאתם רוצים להוריד, אז אתם צריכים לחפש במקום מיינקראפט פורד, אני במקום מיינקראפט פורד זה מיינקראפט פאבריק, ככה. אני אתן לכם את כל הכישורים בתיאור, תלכו לזה ותלחצו על הורד כאן, או באנגלית download air. עכשיו תעשו על download for inrolls, דרך אגב זה רק לאינרולס. תפתחו את זה, תעשו אפל, זה אתר של הפאבריק או התוכנה של הפאבריק, יותר נכון. פתח לכם את התוכנה של הפאבריק. כאן תבחרו את הגרסה שאתם רוצים של הפאבריק. אני אבחר 1.12.2. כאן זה איזה גרסת פאבריק אתם רוצים. כאן אם אתם רוצים סנאפסוט, אז תלחצו כאן, ואז במקום גרסה זה יהיה לכם סנאפסוטים. אני לא רוצה סנאפסוטים, אז אני יורד את זה. כאן זה איפה התיקייה שלכם במיינקראפט, אז אתם יכולים לשנות פה אם אין לכם. אבל אצלכם בדרך כלל זה אמור להיות כאן, תעשו אופן. ועכשיו תלחצו כאן, תעשו יס. והנה זה אמור להוריד לכם את הפאבריק, תעשו לו אוקיי. והנה תסגרו את זה וזה יוריד לכם. עכשיו אם אתם מורידים פאבריק, אז אתם, יש לכם משהו חשוב שאתם צריכים להוריד גם, שזה מיינקראפט פאבריק API. חשוב לכם להוריד את זה אחרי זה למרות שתומכת בפאבריק. ואתם צריכים פשוט להוריד את המוד הזה, ואחרי זה עכשיו אתם צריכים לשים אותו בתיקייה ספציפית. אז תבחרו למה אתם רוצים להוריד, אני אבחר את זה. תחכו כמה פעמים, תחכו קצת, והנה עכשיו כאן אתם יכולים לעשות ככה מצג בתיקייה. הרגע, הצג בתיקייה, ואז כאן תפתחו, תלכו לכאן, ואתם צריכים להעביר את זה לתיקייה ספציפית. איפה התיקייה? אז אתם צריכים, אולי אם אתם רוצים להעתיק את זה, תעשו ככה, תלחצו על האינרול שלכם, על הארבע ריבועים במקלדת ועל האות וש, זה אמור לפתוח לכם את הדבר הזה. אל תשנו את מה שכתוב כאן, תעשו פשוט אישור, תיכנסו לנקודה מיינקראפט. עכשיו אמור להיות לכם פה תיקיית מוץ, אם אין לכם אתם יכולים לעשות, ללחוץ כאן על חדש או מכה שומניה, תלחצו מכה שומניה איפה שהוא, ואז תעשו חדש, תיקייה, ותקראו לה מוץ. אני לא אצור, אז אני אלחץ כאן, ככה כותבים מוץ, M-O-D-C, כן, ככה, זה קל. עכשיו כאן יש לי פה מודים, אל תורידו את המודים שיש כאן, יש לי פה מוד שקוראים לו
יש לי פה את הפרביל KPI, אני אוריד את זה, עכשיו אני אדביק לפה את זה, והנה יש לי פה את הפרביל KPI. עכשיו כאן אתם יכולים ללכת, להוריד את המוד שאתם רוצים, לשים אותו בתיקייה, ככה להוריד את זה, לא לגרסה הזאת, אבל אני אוריד את זה בכל מקרה, לשים אותו בתיקייה, ללכת ללאנצ'ר. אוקיי, הסרטון הזה די ארוך, אבל זה חשוב מאוד לפני שאתם יוצרים את כל המודים וכל זה. תפתחו את המיינקראפט לאנצ'ר שלכם. כאן אתם אמורים ללכת להתקנות, ואמור להיות לכם פה גרשה שקוראים שהיא פורד, או פור, גרשה שהיא פורד. כן, אם אין לכם גרסה כזאת, אז תעשו התקנה חדשה, ואז תחפשו את הגרסה פורד או פאבריק, אם הורדתם פורד של מודל פאבריק, ואז תלחצו על האפל ותבחרו את הגרסה ותעשו אפל. הנה, אז כן, זה איך שמורידים מודים. עכשיו אני אלמד אתכם איך להוריד פלאגינים. פלאגינים זה קצת יותר מסובך, אתם צריכים שרת מיינקראפט בשביל זה, כמו שאמרתי לכם. אז מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לשרת מיינקראפט, ליצור שרת מיינקראפט חדש, תלחצו מכה שומני, חדש, תיקייה, ותקראו לה איך אתם רוצים לקרוא לה. אז אני אקרא לה למשל יוטיוב, כן, מצלם סרטון יוטיוב. הנה, נפתח את התיקייה, היא תהיה לכם בשולחן העבודה. הנה, פותחתם. עכשיו אתם צריכים ליצור חדש מסמך טקסט. קודם חשוב שבתצוגה יהיה לכם בטקסט סיום עצמות קבצים. אם אין לכם, אז תשנו את זה לסיום עצמות קבצים. ואז תלחצו על זה מכה שומני, שני שם, ותשנו את השם של זה לסרבר, ואז במקום הנקודה txt תרשמו נקודה בת. ככה, עכשיו אם זה אמור לכם את המודעה הזאת, תעשו כן. והנה, אמור לראות לכם את זה כאן. עכשיו את זה אנחנו צריכים לעשות מכה שומני ואז ארוך, ואז זה יפתח לנו את זה בנורפד, ואנחנו צריכים לרשום איזשהו קוד. אני לא הכנתי מראש את הקוד הזה, אני אכין אותי אחרי זה מראש. אז יש מין סרטון כזה של מקריטה. אוקיי, אז אני אקח את מה שצריך ויראה לכם אחרי זה. הנה, אני אשים לכם את הקוד שאתם צריכים לרשום בתיאור, בשביל שלא תצטרכו לכתוב אותו לבד. ככה. מקווה שאתם... אוקיי, אז... אוקיי, אז יש את זה בשביל להוריד את הקובץ, הוא הכין אותו. אז אפשר לעשות ככה, דאונלוד, לחכות, ואז לשים את הקובץ הזה, azera.bat, ולשים אותו, תשימו אותו בתוך הנתיקייה. מקווה שאתם לא שומעים רעשים ברקע. ותגררו את הדבר הזה לכאן. הנה. עכשיו כאן, אם תראו, אני אתן לכם את הקישור להוריד את הקוד הזה בתיאור, את הדבר הזה בתיאור, אז תראו אם
נראה איך לערוך של זה. תעשו אפל, וכאן אמור להיות לנו קוד כזה קטן. כן, אני אשים לכם את זה בתיאור בשביל להוריד, אמרתי לכם כבר. ועכשיו אתם צריכים להוריד ספיקות, אז תלכו. תרשמו ספיגות, ספיגות, הנה. עכשיו תלכו לקישור של הספיגות גט פאקית, לא לקישור הראשון הזה, כי זה להוריד ספיגות. אני אתן לכם את הקישור להוריד ספיגות בתיאור. תבחרו את הגרסה שאתם רוצים של הספיגות, תעשו הורד ותעשו ותלחצו על זה, וזה אמור להוריד לכם פה את הספיגות. עכשיו כאן אתם צריכים לשים פה את הספיגות שלכם ככה. הנה, אמור להיות לכם פה את הספיגות. איפה הספיגות? לא ספיגות. אוקיי, אני לא רוצה את הספיגות. תחכו קצת זמן ופשוט תשימו את הקובץ הזה כאן. הנה, זה קל. אני אחכה ואשים אותו כאן. עכשיו זה ל-1-2-2 על הגרסה, זה הגרסה הספציפית, אבל זה יכול להיות למלא גרסאות, כי יש מלא סוגים של פלאגינים, אז אתם צריכים לשנות לזה את השם לרק ספיגות, או ספיגות נקודה ג'אר, אם מופעל לכם הסיום עצמות קובצים שהראיתי לכם מקודם. אז כן, עכשיו אתם תפתחו את זה, תעשו אפל אם זה מראה לכם את המודעה הזאת. תחכו קצת זמן. זה לוקח קצת זמן, זה לא ידעום. הנה, עכשיו זה אמור להיות. אם זה לא עושה שום דבר, אז תעשו סוף פעם אפל. תחכו קצת זמן. או שתיקחו את כל הקובצים האלה, תעשו קונטרול C, תעשו דאטה, עכשיו מחקתם את זה, תיכנסו חדר רד התיקייה הזאת, תמחקו בו את שתי הקובצים האלה, תעשו קונטרול V, תעשו הדבק כאן, תעשו נעשה שוב, אני אעשה קונטרול V. אז אני אשים פה את הספיגות, ישנה את זה ל... צריך קודם להוריד את הספיגות. ספיגות נקודה ג'אר. אוקיי, עכשיו אני צריך להוריד את עכשיו אנחנו צריכים לשים פה את הקובץ שהורדנו מקודם, אבל איפה הוא? אוקיי, אני אקח אותו. אוקיי, זה די משומח. אז כן, זה כל הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם. לא אשכח לתת לייק, לא אשכח לרשם לערוץ, ולהתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.